בעוד יומיים יחגוג המפעל הזה בגליל 20 שנה. הזדמנות נהדרת לחגיגה. מוטי הוא מנהל הרכש במפעל ואחראי על ארגון האירוע. נילי היא שפית מדופלמת, וכמו שאתם יודעים, אין חגיגה בלי עוגה. חדש, ביז בגליל, פורטל עסקים מקומי המקשר בין חברות ומפעלים לעסקים קטנים ובינוניים. בעזרת פורטל העסקים החדש, מוטי שולח בקשה להצעת מחיר לשירותי קייטרינג, ביניהם נילי ועוד עשרות שפים ברחבי הגליל. נילי שולחת למוטי את הצעת המחיר שלה, ומכאן הדרך לחגיגה כבר קצרה. מוטי ונילי השאירו את הכלכלה בבית. ומה איתכם? ביז בגליל, משאירים את הכלכלה בבית. הצטרפו עכשיו בחינם. מוגש מטעם הרשות לפיתוח הגליל.